עוברת מחשב את הנתונים כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 אני לא יודע מי היא, רק רוצה לבדוק אם רק רוצה לבדוק על הסנטים שזה נכון מה שאומרים וזה נכון מה שאומרים שהתשעים, שישים, תשעים מי אמר שכל האופי זה לא יופי כל היופי בא מהמותן אני רק רוצה לגעת, אני לא רוצה לדעת כמו כולם אני לא יוצא דופן נו גברת למה את לא נשברת תקבלי הכל אם תבואי אליי אז מה את אומרת שאני אקח אותך לסרט ונשב אצלי על צ'י? חשב את הנתונים כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 60 90 90 60 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 60 לבטן ו90 לתחת בחזה תחת בחזה אני הזאתי שנכנסת למקום וכולם אומרים וואו וכולם אומרים אני הזאתי שלושה באדום אז השיט לפיל, שוב מקליט לדיל, עוד נהיט רעיל זה הטריו, הכי מחכמל וואלה, קיזי, שואם, גבריאל עדיין כאן כי אני חם על זה קל תשתגעי למה זה אבל כשאני זורק את המילים על המקצבים אז הם אומרים שאני לא מהעולם הזה שום טיפה הוא קורא לי חתולה אני אומרת מיהו מי שחרר את הקווים היום 90 60 90 בגימטריה זה ביי דגדי דוקטור ארצי קופר ילמד אותך חשבון בנבון איך זה היא עוברת מחשב את הנתונים 90 90 90 90 90 90 כל הזמן מודד אותה 90 60 90 90 90 90 90 90 90 כל הזמן מודד אותה 90 90 90 אוי כמה זה קשה להיות שפה אוכלת חסה כשאני אוכל תלפה למדוד קלוריות או לא להיות ירוקן לטעם קרב בינתיים שעושה לי הפלות אני בוא אני כעזה כמו באפריקה אני פה על פרות שלום וברוכים הבאים לבורדל שוב הגענו ל...
50 גרם סתם, אבל יבובה, איך את מתרצת לי שהמשקל משיעורי הזומבה? הייתי בשוק מהפתקיות שיש בגב, דאבל אקסר שמאל והחזייה שם משילב. 90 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